אני אעשה את זה ותודי לך. אוקיי, ביי. ניי סיגי. Come on. Pete Hills. Brandon and Nicole. לא, לא הייתה קרה אחת, לא הייתה קרה אחת. זום אאוט, זום אאוט. זה לא אני, זה מישהו קרח. אני ואופיר הולכים לים ואני צריך לאסוף את הדפקט הזה שהוא אף פעם לא מוכן, תמיד מאחר. שמתי לי פודרה, סירקתי ריסים, לבשתי שמלה עם כיסים. הוא לבש שמלה עם כיסים, רבותיי. מה העניינים? בסדר, אופיר. אהבת אותי. הולכים לים, אופיר. מה זה הים? זה דבר... כן, זה בסדר, גם אתה הערת אותי כשהתקשרת, אז עכשיו אנחנו תקע. אבל אתה הערת אותי בשתיים כשהתקשרת. כן, היית כבר בבית? לא. מניאק, שקרן. מניאק, שקרן, מניאק. זה היה מראת הרידינג 24, ברמת אביב, כשיוצאים מהבית, חייבים להסתכל במראה. צלם רכוח, סגור. ברמת אביב ג' יש בכלל מאפר מקצועי ביציאה. השומר... חמש איש. מה, גונן, אתה רוצה לקחת את המצלמה לים? הנה אותו עשרות שלי. אני לא יודע, אני מתלבט. פעם שעברה גנבו לי את הנעליים. זה אומר... זה אומר שמישהו יצטרך לשבת ליד התיק כל הזמן. אבל אני גם ככה חושב שמישהו יצטרך לשבת ליד התיק כל הזמן. וואי, רבותיי, זה המתקות המפורסמות. אתה רוצה את הרולר שלך? שעשו את הקיץ. אוקיי. שלום אורלה, ושוב אנחנו בפינתנו השבועית, פינת הרכילות. ובדיוק לכלכנו על... על מי לכלכנו? על ענת אלימלך. כן, אז מה אמר? חשוך, לא רואים טוב, חבל לצלם. אה, תראה איזה יפה. התחלתם מחר בבוקר, שמש. התכנסות אצל משפחת ישראל בשילת. אין כיף גדול מזה ביום שבת. אפילו בלי לזוז, יצא לי חרוז. שלום. כן, אבל שכחתי אותם, באוטו. תלמד עכשיו לאוטו, תצלם איך שאתה רץ חזרה. תלמד לנו את השם. טוב. נו, נו. את לנו, את לנו. מי זה? נו, נו. תצלם. נו, נו. הוא פחד ממני. נו, נו. בואו נו. חלה את זה. נו, ננו. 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 מיקי. Je ne veux rien. Nous avons beaucoup à la hache. Ah, très bien. Mais je suis végétarien. Non, monsieur, viens vite. C'est votre problème, monsieur. Allez-y, dépêchez-vous. Ah. Et maintenant, je veux un peu. Toute la fente est dans là, ici. Ah, et voilà, c'est magnifique, les lumières. Maintenant, c'est magnifique. Alors, je viens.
אתה רוצה את הדגם יותר מתקדם, את הדגם החדש את זה. כן, זה אנטיקה, וזה גם... תשתגע! זה דבר מעולה. לראות את אולי בטלוויזיה? תראו אותי בווידאו? אולי, את יודעת שבמסך את נראית הרבה יותר טבעית? ורזה? את נראית הרבה יותר מגישה. רזיתי? את יכולה להגיש את אומן. גאולה הרורלי. מה אתם אומרים על זה? גאולה הרי את החליפה את יאו. כן. והיא בת 25. שלום. רגע, צלם, זה לפספוסים, צלם. זה, אני רוצה לראות את הבגדים האלה, וואי. וואו, המצלמה משתגלת. Cannot handle this much colors. כשאמרת שאנשים יהיו פחות ספונטניים, דיברת על רביב או ש... קיצר, אין לך לאש. כן, שכחתי להגיד מה אנחנו עושים כאן, אז אנחנו כאן, התכנסנו כאן היום. אין דריך ואין זמן, אז אני אגיד אותם היום, מה? שישי בספטמבר, שעה 10 בלילה. מה התכוונת? שנת 1997 למניין בית הלל. מה השעה? מספרי טלפון. חמישה לשעות. יש שם לא מודעות ענק שמודות. איזה שעון, בוא נעשה זום דיגיטלי על השעון. יש לי שירה מצוינת. תשאירה, אני לא יכול להעתיק את עיניי מהשעון. תערוס על המשקפיים השמאלניות. רגע, מה יש על השעון? תראה, אתה מסמם את תערוס על השמאלני היפה. זה? משקפיים, אוכל לפרול שמותך שמאלני. רגע, מה, אני לא מבין, לימנים אסור להרכיב משקפיים? מה אם הם... זה השעון החדש שאורלי קנתה בשיקגו, עבר את כל האוקיינוס האטלנטי. סוואץ'. והגיע לישראל. עכשיו, כמה שעות בחרת? לקחת לבחור את השעון הזה, אורי. אתה לא רוצה לדעת. רגע. כמה? לא, אני חייב לדעת. לא, לא. שעה. שעה ששעה זה שעון? אבל אי אפשר לקנות שעון באמריקה, זה 7 שעות אחורה, זה לא עובד בארץ. לכוון אותם, זה הסיפור. אתה תפסיק את זה. אני אביא לך מספרי טלפון. להפסיק? טוב, אני עושה הפסק. טוב, בקיצור, אני רוצה ללכת. עיריית תל אביב יפו עושה איזה מבצע, עכשיו 7 הצגות ב-200 שקל, 270 שקל, כן. ראיתי בעיתון. של תיאטרון הגשר, ועוד פעם. טוב, לא היה לנו סבלנות לחכות. התחלנו לרדת על החומוס. עכשיו בוא נראה מה שלום הגברים. והאישה. אסור לי. המצלמה נשברה עכשיו. אני חייב לחתום... Look who's here, it's Michael Harpaz, artist, soloist, and member of High Five, the most successful dance group in Israel. Rock, dance, pop. Thank you, Steven Spielberg. Would Steven Spielberg do this? I don't think no, so. No, thank God. קראתי פעם בלאישה איך חותרים דברים כאלה, מכניסים סיכה או משהו, ואז נקדח. זה קרה אצלי בן ארבר, כל שברה. אבל היה לנו את הפותחן האנושי, the human bottle opener. יש לך מגבל? כן. It's bottle opener, man. אוקיי. זום, נעבור לזום איתי על הבשר. שר עושה מסתיר את הבשר. אסור להשתמש. זה טוב. זה טוב. סארוס מסביר לנו עכשיו את אומנות הנפנוף. שימו לב, הכל בפרק היד. שימו לב, מה שחשוב זה באמת פרק היד, שימו לב למפרק שעוצב במשך שנים של חגי העצמאות. זה דבר ראשון. דבר שני, ימינה ושמאלה, מאוד חשוב, לא שמאל ימין, ימין שמאל. שימו לב, ימין שמאל, ימין שמאל. וואי, ולזה זה תמיד יוצא לי דפוק. כי זה מקצוע של ימנים, לא שמאלנים, שמאלנים לא שמאלנים. שמאלני, היה צריך לצאת החוצה לעשות את זה. שימו לב גם במה מנפנפים. שחור, בעיניים. בדיחות על דוסים. אז בזמן שאנחנו מנפנפים, ניתן גם ליהנות ולהתבדר. הומור, לדוגמה. למשל, כן, איזה בדיחה על דוסים יש לנו, לדוגמה? יהודי הוא מי שיגן על שלמות הארץ, עד טיפה דמך האחרונה לדוגמה. יפה, ואז מסתכלים על הבשר. אמרת שפר נוספת ביחס ליהודים. יהודי הוא מי שמאמין באל אחד, אבל סכיזופרן. ושוב מסתכלים על הבשר.
אין פה להט בכלל. השיפודים, כמו שאתם רואים, השיפודים, לא מה שעל השיפודים, יותר. השיפוד, שיבוד. בערבית שיבוד. השיפוד בא מן הערבית במקור שיבוד. עכשיו מי רוצה? אנחנו עולה, זה ממש... מתנדב? לטעום. תיזהר, תפוס לך. יש לזה צורה של ברווז? כאן הראש שלו, כאן הכנפיים שלו וכאן הרגליים שלו. שימו לב, ואני רואה שם עוד שיפוט בצורה של אברהם לינקולן. האם זה יכול להיות? עכשיו אני הולך להוריד לו את הראש בנגיסה אחת. מעולה. בסדר? אני חושב שאני גם צריך לטעום שלא יש שם רעל. אני לא... We have touchdown. Ladies and gentlemen, we have... זה לא לזרות פה למטה, זה צלחת. כן, אני משתדל. למה לא הכניס פשוט את ה... זה פיתוח חדיש. אנחנו קוראים לזה ארטיק בשר. יפה. אנחנו מתכוונים למכור את זה בחופי הים. זה פיתוח של המכון בבית דגן, אני חושב, נכון? של המכון הבוטני האגריקולטורני של ישראל. זה פיתוח של המכון הביולוגי, כן? כן. אני רוצה להגיד לך, זה תוצאה של פיתוח. ואני חייב להגיד תודה לדורות של שבועים עיראקים. מר באומן, אני מבין שהבשר גודל ישר על המקל. האם זה נכון? זה נכון, זה כל הגדולה של העניין. אנחנו חוסכים בעלויות. אפשר להגיד אפילו מקצצים בבשר החי. ו... נמשל טוב. עם זה, אני חושב שאפשר לעצור לקאט. והאם אנחנו יכולים לעשות זום על החזה של השכנה? בבקשה. היי. אתה בסדר. אני יורדת, אוקיי? מי זה? חבר חדש? ידיד. ידיד חדש? זה לא עניינך. לא עניינך. אבל חדש? מי אמר שבימינו לא אוכלים בשר אדום בגלל הכולסטרול? זה בכלל לא נכון, זה שקר. הם לא פגשו אותנו פשוט. אנחנו מזריקים כולסטרול ישר לתוך הווריד. כולסטרול זה חיים. נקודה יבש שהסטייק הזה הוא לא יהיה אדום אחרי... נכון, חוץ מזה, זה בדיוק כל השטות שבטוענים האלה, בגלל שהבשר, אחרי שהוא הולך לאש, בכלל לא אדום, הוא בשר שחור. כמו הבדיחה על הדוס שאומרת, בשרו שחור, אך... יאללה. Let me go. עכשיו אנחנו נצלם בחשאי את לי והידיד הטלפוני שלה. תראה מה, זה בשר שמוכרים בסופרמרקט, מה נשאר ממנו אחרי שקורא? הוא עומד בטלפון ציבורי, עם פלאפון. כל הדווי. שים לב, גונן, זאת הסיבה למה אתה לא אוכל בשר. תראה מה נשאר ממנו אחרי שאתה קונה אותו בסופר. Ladies and gentlemen, we're here today. אי אפשר לגעת בזה. Overseeing the preparation of the holy meat. Ceremony. Oh, wow. These are the remains of little Jewish children. And we are draining their blood for the making of the Passover matzah. Little Gentile children that we found at the... Where do we find these kids? It was back where we destroyed their church. After we destroyed the church, they were under the rubble. אלה ילדי תימן החטופים. We're overseeing, here comes our pastor, Pastor Bauman. Pastor Bauman, question. In the traditional ceremony of preparing the Passover matzah with little Gentile children's blood, what does one do with the remains here as we see our attorney here poaching the beef? Is there a certain prayer we must say? Yeah, well, since there is a unique problem related to this issue of avoiding the Gentiles to find the remains of the little children that we eat for Pesach. Yeah, I need Pesach. I have a question. A special method was developed. Is there a rabbinical reason why he uses his right hand and not his left hand? Well, that's because he is from Beit Levi. You see, the Beit Hillel... Pastor Gonen... As we all know, the Beit Hillel believers will always menafnefim. That's a Hebrew verb for flap the little cardboard. Yes. Menafnef, as used by Donna International and Menafnefet, she too also is known as a Gentile children eater. That's why she has and a what's penis. Worse, and what's worse, she used to be a Gentile male children eater. And now... Do you speak English?
here we go. Here comes Rabbits and Orly coming in. We're talking, you're discussing how politics? One prepares the Gentile children remains for the draining of their blood for the Passover bread. Shut up. Here we have a polka. This used to be a size 6, I think, in a Nike. And this over here, if I look in here, I can see the remains of a bacon double cheeseburger. That's all the fat in a non-kosher meat. Oh my God! Now, here on the flame, we have... let's get a closer look here at the smoking. The juices is draining. Underneath, you see the burning embers as they heat the flesh for the Passover matzah making machine. We're now walking in the Jewish Church of Granote. There is the proprietor of this establishment, Mr. Review Granote, who is hosting us this evening. Here he is boiling the French fries that's going to go along with the meat of the Gentile children we've captured. Mr. Granote, if you'd be so kind as to inform us, we've been documenting over there the preparation of the flesh and the beef and the chicken and the Jewish way in which we make Lorenzo tortellini. Yeah. Filled with a certain beef. Once again, beef. Beef as a very important component of the Jewish meal. As we walk back in here, we look to the right, and as we go opening the door, there we have. Here we watch actually Michal eating the Gentile children flesh. Look, Michael, the whole thing is a sham. Everybody knows that Gentile children are not kosher and therefore cannot be used for the matzah. We can only use kosher Jewish children. Ah, so this would be, in fact, kosher Jewish children's remains. So? This would be actually a remain of an Ethiopian. I didn't know you were here when the Ethiopian jokes were up. אורי, את מוזמנת גם למשרד שלי. תראי מה זה משרד של הייטק. אני עובד במוטורולה. אצל דאטה אינטס. אין לו פרויף. זה לא חתולים שלכם, אבל נכון? לא, זה של השני. היי, מה אתה חוטף אותם ממני? מה זה היה? אני לא יודע. היום. כל היום לחבסת? כולה. לחבסת? אמרו לי אישה לפי למדבר. אמרתי, מה, אני מת. רוצה משהו, קריירה בחיים, רוצה ללכת לשוק, רוצה ללכת לסופר, אמרו לי רק במטבח. אבל אני לא... הלכתי לשיקגו, כן. אמרתי, זה משהו מעצמי בחיים. נכון. ומה באמת, זה לא השריש בך איזושהי התנגדות לעבודות הידניות האלה? יש בהתנגדות לגברים השוביניסטים, באמת יחיים. אני רוצה לשאול אותך, בארצות הברית גם כן שתפת כלים? Never. I had someone for me. אני שמעתי בארצות הברית יש להם מכונה כזאת עושה כלים, קוראים לזה טיז וושר. דיש דישר, כן. והם לא עושים ביד, הם לא מביאים ביד את הכלים ל... מוב. הנה זה החיים שלך בקופסה הזאת. אז עכשיו עשינו את נחל זווית. מה אתה רוצה? העדשה שלך חצי פתוחה, תפתח את העדשה. היי. אני יודע שאוכל את זה רבין, אני חושב שלא. לא, העדשה הזאת היא כל הזמן, היא נתקעת ככה באמצע. בקיצור, עשינו את נחל זוויתן. היה צחוקים, קטעים. רבי נתקע בסנפלינג באמצע הדרך. גונן קיבל שריטה בדיסק. אני קיבלתי שריטה גם בדיסק וגם ברגל.
רבין קיבץ שריר ורני היה אלוהים רני ואני קפצנו מגובה של 7 מטר, איזה קפיצה הבאנו. ורבין איבד את המפה. רבין איבד את המפה. וסיגל התקשרה באמצע. סיגל התקשרה באמצע, כן. ורבין מצא את המפה. רבין הכין גם קפה. מעט מדי קפה. ומעט מדי סוכר. אופיר עשה סנפלינג עם חבל רפוי. בלי חבל. בוא נגיד שזה היה יותר בנג'י מסנפלינג. גם רבין עזב את היד הלא נכונה. קיצור, עכשיו אנחנו נלך לאכול משהו ונחזור אליכם יותר מאוחר. יאללה, ביי. הרגע, הנה אני. ביי. אתה מסנבר את עצמך, גונן, אתה מסנבר. זה ככה צריך להיות. הנה אני. הנה אני בא לסיפור. תן לראות איך אתה רואה. הלו בבור! כמעט לא רואים כלום. לא, תצלם לכאן. תצלם לכאן. אתה רואה את הרגליים. נראה לי שאור של הרגליים. רואים, רואים אותו. אפשר להדליק אורות גבוהים. שים אורות גבוהים. שיהיה גם לך מצבע. בסדר, זה כמה שניות. אופה! אופה. הם ביחד. קצת עבודה. לא מוצא את זה. הנה רני, יושב לו בחשיכה. חושב והוגה. ותוכן. קוויקר אוטפליקס. מחר אנחנו נלך ונאסוף פטל, אז יבאנו חלב ונוכל לאכול כמו שהם מציירים כאן על התמונה. כן, איזה יופי. וזה יהיה הלהיט של הטיול. הלהיט של הטיול. הנה המקלחות, המקלחות האלה, הרגע גורשנו ממקלחות האלה, אנחנו באנו עייפים, מבואסים מהטיול, ראינו מקלחות נקיות על הכיפק, אמרנו תשמעו בשביל ה-16 שקל ששילמנו, דווקא דיל לא רע, ואז באמצע המקלחת בא איזה פשיסט, והתחיל להגיד לנו מה, לא קראתם את השלטים? כתוב שהמקלחות הן לא בשבילכם. מה אתה מספר את זה למצלמה גונן? יש לך רומן איתה? רומני? לא, אני בא. רומן עם המצלמה גונן, אתה לא מתביישת? מאוד נעלבתי. אני הולך לכתוב מכתב זוהם לחברת סוני. למה סוני? לכפתור פיין, טוב, לא משנה. תסביר לנו איפה אנחנו? כרגע אנחנו נמצאים במסעדת הפגודה בטבריה. צלם את האנשים החשובים פה. מסעדה סינית שגונן מקציב לה 13 דקות. כפי שהוא הקציב לנו 13 דקות פשוט. איך אגב, 13 דקות זה השיא שלנו. למה היא מהבהבת? הריקור. זה מהבהב של בטרים. אהלן, גונן. קלטת, לא, משהו לא בסדר. נגמר לך סוללה. עוד פעם צריך לאחד עם המוקרה, תביא את הטלפון אפילו. את הפלאפון? כך. בוא נה, אנחנו מאובזרים. אתם רואים איך יוצא המטייל המודרני לעשות סנפלינג. עיגולדים. או לציוד האלקטרוני. גונן, למה הוא מדבר איתי? עיגולדים גם חיצוניים וגם פנימיים. למה הוא מדבר איתי בשפה הזאת? מה, הפלאפון שלך לא מדבר ספרדית? אני לא מבין. זאתי הבא. הרעיון לא היה שלי, הבחורה הזאת שיצאתי איתה גם כן, היא הרי לומדת מאותו ספר שאני לומד איתה. ואז היא פתאום אומרת לי, כן, גם בטלפון שלי ניסבתי את הספרדית. ואז אני נכנס לזמות שבודית על הזמן. רגע, אז מה, דיברתם על הספר וזה, קראת הקדמה, איזה יופי, פרק א'. האמת היא שהיו לנו שני דברים משותפים. לעשות לך זום לתוך האוזן או לתוך העגיל? מה אתה אומר? בוא נראה את העגיל של הפיראט הזה. איזה פיראט. יש טעם שנחכה? תלוי בזמן, אבל מי שלא מגיע, יש סיכוי.
זאת המסעדה התאילנדית. ככה אוכלים. ככה אוכלים חבר'ה שחוזרים מטיול, סנפלינג, במסעדה תאילנדית. טוב, למי שלא מכיר, הדבר המוזר הזה, זאת עיר מערי ישראל, טבריה. אחת מהשבע ערים הראשיות בישראל. היא אחת מהשבע ערים הגדולות בישראל. כולם לעשות סיבוב, אחור הפנה, כולם. או, יפה. אופיר יצא דפוק. אבל זה היה לפני 26 שנה, אז זה לא משנה. איזה אתם רוצים? למכון בריאות או למכון רנטגן? מה השלט הזה אומר? בואו, אני אעשה לכם מיוזיק וידאו. דנה, דנה, דאקוואדור. זהר. אני, לא, אני דווקא רוצה להתקל במשהו. גונן, בוא, אופ, איזה יופי! אופה! איזה טכניקה. כל הכבוד. עוד פעם אחת, לא תפסתי.